שלום וברכה, שהקדוש ברוך הוא ייתן לכם ברכה והצלחה, אמן כרצון. בחג הפסח קראנו בהפטרה את הציחת המתים שעשה יחזקאל הנביא. מסופר בנביא שהקדוש ברוך הוא אמר לנביא יחזקאל, לך למקום פלוני, יש שם אלפים של עצמות של מתים, אלה היו משבט אפרים, שהיו עבדים במצרים, כמו כל היהודים, אבל הם לא רצו להישאר במצרים. היו גיבורים, יצאו ממצרים לעלות לארץ. מעניין, הם היו משבט אפרים. ואפרים הוא נולד במצרים, הוא היה בן של יוסף הצדיק. אז זאת אומרת, הוא לא נולד בארץ. ופתאום התחשק להם לעלות. כמובן, הזקנים שהיו במצרים אמרו להם, יש פקודה ש... עם ישראל צריך להישאר במצרים, להיות עבדים, ועד שיבוא נביא ויגיד לנו, פקדתי, יש לנו צוואה מהסבא יוסף הצדיק, מהדוד יוסף, שרק מי שיבוא בשם השם יגיד, זהו, הגיע הזמן לצאת, יוצאים, עכשיו לא יוצאים. אבל הם אמרו, לא, אנחנו נעלה לארץ. מי שרוצה להצטרף, שיצטרף אלינו. וככה זה היה. ויצאו ממצרים, היו כמה אלפים, והקדוש ברוך הוא העניש אותם. שתקפו אותם האויבים והרגו את כולם. עכשיו, הקדוש ברוך הוא אומר לי, יחזקאל הנביא, נו, מה אתה חושב על אלה העצמות? אלה העצמות שעכשיו נשכחו, לא יודעים מהם, והם לא באו לקבורה, הם רק עצמות, מה אתה חושב? אז יחזקאל הנביא אומר לה, הקדוש ברוך הוא, אתה יודע, רק אתה בורא עולם. אמר לו, מה אתה חושב שאני לא יכול להחיות אותם? אמר לו, לא, אתה יודע, לא אמר לו, כן, על המקום, והוא נענש. אמר לו, הקדוש ברוך הוא, מאחר ואתה מדבר ככה, אתה נביא, אתה יודע, הכוחות שלי, ואתה אומר, אתה יודע, כמו חס וחלילה, הנביא יחזקאל שראה נבואות עצומות לעתיד לבוא, ראה הרבה דברים, פלא, שהוא הסתפק, אבל צריך להיזהר איך מדברים עם הקדוש ברוך הוא, איך מתפללים. לפעמים מילה קטנה שלא אומרים אותה טוב, יכול להיות נחשב כאילו זה ספק חס ושלום. חיסרון באמונה, וזה לא טוב. חיסרון באמונה יכול לפגום באדם. אז הוא נענה שהוא נפטר, הוא מת מחוץ לארץ, ולא מת בארץ ישראל. זה היה עונש שלו. הכל פעמים רבותיי, פתאום הנביא מדבר עם העצמות ומלהה בשם השם לקום. ופתאום היה נס שהתחיל, העצמות התחילו לזוז והתחילו לעלות עליהם גידים והבשר התחיל, ואחר כך כולם קמו, קמו כולם, כולם קמו. תחיית המתים. זה היה נבואה אדירה שהייתה אצל יחזקאל הנביא וכולם קמו. עכשיו רבותיי, אנחנו צריכים לדעת למה אנחנו קוראים את ההפטרה הזאת בפסח. ההפטרה שתחיית המתים בפסח. מה הסיבה? מה הסיבה שאנחנו קוראים אותה? ולמה הקדוש ברוך הוא החיה אותם?
דווקא בימי יחזקאל הנביא. רבותיי, צריך לדעת דבר אחד. אלה שיחזקאל הנביא החיה, אלה העצמות, אלה היהודים שנהרגו בגלל שהם דחקו את הקץ. הקדוש ברוך הוא אמר להישאר במצרים עד שיבוא הגואל ויגאל אותם. הם דחקו את הקץ. כמו אלה רבותיי שהיו במדבר והלכו לתור את הארץ, באו ודיברו לשון הרע על ארץ ישראל, הקדוש ברוך הוא העניש אותם, אבל אתם תשפו פה 40 שנה במדבר, ויש כאלה שרצו לעלות, ואמרו למשה בן, חטאנו לשם, בואו אנחנו נעלה. משה בן אמר, אל תעלו, לא הגיע הזמן. והם עלו, יצא עמלק והכנעני והעמלקי והרגו אותם. לא עושים מהקדוש ברוך הוא צחוק. אבל השאלה שלי, למה יחיה אותם? רבותיי, אלה אנשים, נכון, עשו עבירה, שעברו על דברי אפרים הצדיק, אפרים האבא, עברו על דברי יוסף הצדיק, שיצאו ממצרים. למה יצאו? הייתה להם אהבה לארץ הקודש. רצו ללכת לארץ כנען. היה הכיסופים שיהיה להם לארץ הקודש הייתה יותר גדולה, לכן לא חיכו עד שתבוא הגאולה ויגאלו עם כולם. לכן רבותיי, אנחנו קוראים הפרשה הזאת בדווקא בפסח. בפסח בני ישראל יגאלו, אז אנחנו קוראים את הפרשה, את ההפטרה הזאת בפסח, לומר לך שאלה שכל כך היה רצונם אז לצאת מהגלות של מצרים, ללכת לארץ הקודש, ונעניסו בגלל זה, אז הקשחו יחיה אותם. ולכן אנחנו קוראים את הפרשה שלהם, את הסיפור שלהם, בדווקא בחג הפסח. אנחנו אומרים רבותיי, עם ישראל נגאלו בפסח, בעצם שבנסעתם נגאל, ותהיה גאולה, ותהיה בתחיית המתים, לכן רבותיי בפסח אנחנו קוראים את ההפטרה שלהם, שאחר כך הוא גאל אותם מהמוות והחיה אותם ולקח אותם לארץ הקודש. ופה אנחנו גם לומדים שבעזרת השם, כשתבוא הגאולה, תבוא הגאולה, תהיה תחיית המתים, כמו שהיית פה תחיית המתים, שחזקאל הנביא מתנבא עליהם, נו, מי זהו, הם עבודים, כבר עצמות. שכבר מתו לפני כמה, יותר מאלף שנה, והנה אשר כולם, כך יהיה בעץ השם, כשתגידו הגאולה. אנחנו לא מאמינים באמונה שלמה, שכך יהיה. שהשם ישמור אתכם, אמן כרצון.